אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות, נחלים וימים, שמיים, ירח, כוכבים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך חגים ושבתות, את ישראל ארץ האבות, ידיים וראש להגשים חלומות. נתן לך את כל הנפלאות, נתן לך דברים כל כך יפים, להביא לעולם ילדים, להאזין לשירים, לראות צבעים, אומר רבו מעשיך אלוהים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. טוב, פתחת ניצנה, מקום מדהים. כבר ברור לי שאני הולך לחזור לגור פה. וזהו, מה שהייתי עם המשפחה השנה. תודה רבה. פתחת ניצנה זה המקום הכי מדהים שפגשתי בו. אני בערך ביום הראשון או השני כבר שהגעתי לכאן החלטתי שאני אעבור לגור כאן כנראה, לא יודע לאיזה תקופה אבל אני אבוא. הקהילה כאן מדהימה, אני מרגיש פה בבית יותר משאני מרגיש בקיבוץ שלי. זה איך שאתם מקבלים לתוך הבתים שלכם, איך שאתם תמיד מציעים עזרה, איך שאכפת לכם, איך שאתם רוצים שיהיה טוב לכם ולאחרים ולכל מי שגר סביבכם. יש פה פשוט הכל טוב, וגם הנוף הזה מדהים, ואני מסתובב בכל המועצה, פשוט יפה פה, וכיף לי כל פעם שאני יורד לכאן, ואני ממש שמח שצריך לעשות כאן את השנת שירות הזאת, ממש שמח שכאן יצא להתעסק עם הקהילה, ותודה לכם. אני נועם. אני יובל. אני נועם, הדרכתי בפתחת ניצנה, הייתי מדריך במשך 2 ואני יוצא השנה לגרעין עודד, ואני מאחל בהצלחה לכל המדריכים החדשים. אני הדרכתי בפתחה, ועכשיו אני מסיימת י"ב ויוצאת לגרעין עודד לשנת שירות. אני רוצה להגיד בהצלחה לכל הטטניקים שעכשיו בקורס מד"צים ועומדים להדריך. הדרכתי אתכם, זה היה מאוד קשה, ואני מקווה שאתם תסתדרו. אוקיי, גו. התחיל? אני אביאל שומרון, מקמעין, מדריך שנת בר מצווה, זו השנה השלישית. אני אור, מקמעין גם, מדריכה שנת בר מצווה. אנחנו מדריכים ביחד. שאלו אותנו מה זה בשבילנו הדרכה,
זה הרבה דברים, לא יודע, אחד הדברים שאני יכול להצביע עליהם זה שנוצר קשר אישי עם החניכים, ושזה מספק אחרי 3 שנים לפגוש אותם ולראות אותם, זה באמת, אין דבר יותר כיף מזה, זה אני חושב הדבר בהדרכה. זה גם מכניס את החניכים למסגרת, שהם לא כל היום יושבים בבית במחשב. יודעים שיום שלישי הם נפגשים עם חברים בפעולה, אנחנו עושים להם פעילות כזאת, ניסים להם קצת ערכים. אוהבים אתכם בר מצווה, ועוד משהו, אנחנו יוצאים למש"צים. מעולה. אני תומר מזוז, הייתה לי אחלה של שנה עם החניכים, ואני מקווה להדריך שנה הבאה. אני לימור מקדש. ואני לילך מקדש, ואנחנו מדריכות כבר 3 שנים בפתחת ניצנה. הייתה לנו חוויה מדהימה. מאתגרת. אנחנו מתות על כל החניכים שלנו. על כולם. ושנה הבאה אני ממשיכה להדריך. ואני יוצאת לקורס מש"צים. ואולי אחר כך גם שנת שירות. בתור גרעינרית. ממש. ואנחנו מתות על פתחת ניצנה. על כולם, וואו, גו פתחה! מעולה. דבר. התחלנו? לא ראיתי. להתחיל? וואי, אלעזרה, פתחה. איזה מקום מדהים, מדהים. פשוט מושלם. וואי, והחניכים, אחי, וואי. תענוג. זזנו. אנחנו כולם מכירים את כולם, כמעט כולם יודעים מי זה כל אחד אחר, למרות שאנחנו 5 יישובים. פתחת ניצנה עם מקום מיוחד, מרגש, פעילויות טובות, מדריכים מעולים. פתחת ניצנה לדעתי המקום הכי מגניב שיש, יש את הפעולות הכי טובות, אנחנו המקום הכי מגובה שיש. פתחת ניצנה זה מקום שכיף לגדול בו, בלי רעש כל הזמן, ויוצאים החוצה ומשחקים אחד השני. לא, אני לא יודעת מה להגיד, די. אני חושבת על פתחת ניצנה שזה מקום מענה, יש בו הרבה פעילויות, ואני מקווה שהם ימשיכו. זה באוטו. פתחת ניצנה מקום מדהים, גם כשאני אהיה גדול אני אף פעם לא אעזוב את המקום הזה. פתחת ניצנה ממש כיף. יש לנו מורל אדיר, פשוט יש לנו את המורלים הכי כיפים בעולם. ואנחנו טובים. ועושים לנו מלא פעילויות שוות. כן, וכל השאר הקבוצות מחכות את המורלים שלנו. כן, וכולם מגובשים. פתחת ניצנה הכי טוב. לדבר? כן. נוער פתחת ניצנה, אחלה גבר. הייתה לו. נוער פתחת ניצנה, הנוער הכי טוב במדינה. נוער פתחת ניצנה, הנוער הכי טוב בעולם. כן, רון. נוער פתחת ניצנה, סוכר. סתם, באמת, עכשיו, היה מדהים, היה שנה באמת כיפית. היה כיף לעבוד איתכם. להכיר אתכם. באמת אנשים טובים, אחד. גם את הילדים הקטנים, גם את הנערים וגם את זקנים ההורים. וזהו, תודה, חבר'ה, תודה. מה? התחלת? אוקיי. זה צריך להיות קצר. מאוד. בגלל שינה בדרך כלל לא בגלל שעופר ושניר לא חברים אמיתיים, אז רציתי להגיד שאני חושבת בדיוק כמוהם, ואני אוהבת אתכם הרבה. וזהו. זה נכון. פתחת, לא, כן, לחתוך את המערכת. טוב. טוב,
פתחת ניצנה היקרים, חניכים, מדריכים, הורים, תודה על שנה נפלאה. רציתי להגיד לכם כמה כיף היה לראות אתכם כל השנה, עושים ביישוב, עושים במועצה, עושים בתנועה בכלל בארצי, כמה אור וכיף ושמחה החניכים המהממים שלכם הביאו לנו לכל התנועה ולכל המועצה ולרמת הנגב. כמה כבוד הביאו לנו צוות ההדרכה שלכם, הטרומפים, התותחים שלכם, צוות ההדרכה הטוב יותר שאי פעם היה לנו, הולך להיות שנה הבאה, הולך להיות טירוף. חברים, אתם נפלאים, בכיף כיופק, מביאים הרבה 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 שמחה, שאתם מפזרים שמחכם. תשמרו על הלב הגדול, אוהבים אתכם, עלו והקשיבו. אלוהים תן לי רק עוד מתנה, מתנה קטנה אך נפלאה. אלוהים תן לי רק עוד מתנה, את השלום על פני האדמה.